שם את השומר הטוב יותר שלו, סלה, על קטש. ואליופ ראשון לפתיחה של גור של אפל, פנצ'ו הוג'ס. כן, ירידה לא טובה של מכבי תל אביב להגנה, הכל התחיל מכדרור לא טוב של תום צ'מברס וגלילי. עכשיו חופשי משמאל, מקבל את הכדור, הטעיה, הוא נכנס מהשלוש לשתיים, יש לו שתי נקודות. טובות מאשר של מכבי תל אביב כקבוצה. כל פעם שהם נכנסים, דברים טובים קורים למכבי. צ'יימברס עם 4 נקודות, מכבי תל אביב עם פלוס 7. 11 דקות מהפתיחה, היתרון של מכבי תל אביב צומח עוד קצת. אפל צמוד צמוד אליו, וצ'וצ'יץ' כמעט מצליח לחטוף. הוג'ס משתלט על זה ותוך כדי נפילה לאחור. קח את הנקודות של פנצ'ו הוג'ס, חלק ב2, תוריד את הקליעת עונשין שהוא קלע במקרה, ויש לך את מספר ההטבעות שלו. זה הטווח של האיש והוא מקפיד עליו. אחת למכבי תל אביב, צ'יימברס עושה את זה 3. תום צ'יימברס עם 6 נקודות, מכבי תל אביב עם 47% מהשדה. קנדי, זו הייתה הזדמנות טובה, אבל הכדור בחוץ. יישאר של גלילי, היא בפנים, מסתובב. ומחטיא. עודד קטש, הוא עושה את כל הדרך, וגם זה, או, זה מצליח, קטש. גם פה הכדור הסתובב לו קצת על הטבעת. כן, אבל קטש בדברים האלה הוא אוטומטי, זה דברים שהוא תרגל הרבה מאוד פעמים, ואם לא בא שחקן מאחורה ומפריע לו, הוא ישים את הכדור בפנים. ולמי שעוקב אחריו, סל ראשון של עודד קמברס. מקפיץ את הקהל של מכבי תל אביב כאן בצד ימין, 4 נקודות יתרון למכבי תל אביב. מאמן על הספסל. סלע בכניסה מצוינת, משמאל. מכבי תל אביב שומרת כהרגלה אוברפליי מאוד חזק בין השחקן לבין הכדור, זה משאיר חללים, כבר פעמיים ראינו את גור ש... קטש, ג'אמשי, וסל. נעצר עולה, קטש חוטף, עכשיו הפנקסים פתוחים. השם במהלך... עודד קטש, תום צ'יימברס. בימין, צ'יימברס עם 20 נקודות, לג'אמשי יש אחת יותר. לזכייה בגביע ההיסטורי שלה, היום הכל היה לכיוון של מכבי, בידיים של מכבי כבר, ועכשיו אנחנו בשוויון 62, לא יאומן. יש להם 7 שניות, שלף לוקח את זה, זה בחוץ, אל קטש, ששולח מהר קדימה את נדב הנפלד. צ'יימברס נכנס, צ'יימברס קולע, מצבים כאלה, 100% שלו. עונשו של מי שלא קולע כשיש לו זריקה, שבסוף הוא זורק זריקה שאין לו, וגם חוטף בצד השני. למכבי, זה הבדל גדול מאוד אם אתה מוביל את הנקודה או ב3. גיל סלע, הרבה לחץ. עבירה. עבירה היא של דורון ג'אמשי. עוד דקה ו6 שניות לסיום. שישאיר לה עוד אפשרות לשני מהלכים התקפיים. והנה אנחנו מנכסים כהרגלנו. עכשיו תהיה בשקט. 9 נקודות לגיל סלע. השני בפנים. סלע. 2 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 67-65. תום צ'יימברס, קטש. הנפל מכניס את זה פנימה לצ'יימברס. גור שלף בחסימה, אבל צ'יימברס בא וחוטף חזרה. חוסר תשומת לב של הגליל. כן, היו עסוקים בלחגוג. ועכשיו זה 38 שניות. מכבי תל אביב עם יתרון של 2, ועם הכדור, קטש, דניאל, יש למכבי תל אביב זמן, יש לה עוד 15 שניות לסיום. כן, אבל היא צריכה לקלוע. עכשיו יש לה 10 שניות לסיום 30 השניות. לפנים לקטש לכניסה. ועוד 20 שניות לסיום המשחק, קטש מסתבך, עמיאל מצליח לחטוף. כן, זה של שלף. 15 שניות, גור שלף. גיל סלע נעצר בעבירה של ג'אמשי. 67-65. הראשון של גיל סלע בפנים, 67-66. כל הקהל מולנו, על הרגליים. גם הזריקה השנייה בפנים, שוויון 67, ועכשיו גליל תלחץ. 13.1 שניות לסיום המשחק. קטש, עמיאל לוחץ עליו, שלף בא לעזור, ג'אמשי עובר מהר את החצי, יש עוד 7 שניות, ג'אמשי ייקח את הזריקה, זה בחוץ,
וזה של מכבי תל אביב ל3.1 שניות. נכון, קראבר ישב בחוץ ונגע בכדור עם הנעליים שלו, ולכן השריקה של וולצר נכונה. חצי הגמר הזה של עונה 95-96 ייזכר ודאי הרבה שנים, אנחנו עוד לא יודעים איך הוא יסתיים. הוציא את זה לג'אמשי שמנצח את המשחק עם השריקה, וזהו סיום המשחק. מה שטוען את גליל עליון זה שג'אמצ'י יעיף שם את גיל סלע. אנחנו אולי נראה את זה בהילוך החוזר, אבל לגליל עליון זה כבר לא ישנה. כל הכבוד הוא שלה, כל הכדורסל הוא שלה, אבל הכרטיס לגמר הגביע הוא של מכבי תל אביב. דורון ג'אמצ'י עם הצלצול, סל הניצחון 69-67. אנחנו חייבים לראות את הדבר הזה בהילוך חוזר. חצי הגמר השני, שעה 8:50 דקות. ג'אמשי עם 23 נקודות, צ'מברז עם 24, אלה המובילים במכבי תל אביב, ואנחנו מחכים להילוך החוזר של כל המהלך האחרון. חילופים כדי לא למנוע את הוצאת הכדור, גיל סלע היה בין ג'אמשי לכדור, השלב הבא היה שסלע נפל וג'אמשי היה עם הכדור, השאלה מה קרה בין לבין. דיוויד בלאט מדבר עם השחקנים שלו במרכז הפרקט, מחיון האחרון. שימו לב לג'אמשי ולסלע. חילופים כאן. קשה לדעת. שניהם לא היו כל כך בשיווי משקל. וולצר היה הרבה יותר קרוב ובזווית יותר טובה מאיתנו. ואם הוא לא שרק פאול, ניתן לו את הקרדיט שלא היה.